תוך פרק הזמן קצר מאוד מחזיר את ההשקעה הזאת, ואחרי זה אתה פשוט נהנה מרווחים, וכמובן תורם גם לאיכות הסביבה. אז יש כמה היבטים למה בחרתי ללכת מערכת סולארית. קודם כל ההיבט הסביבתי, מאוד חשוב לי מאיכות הסביבה, מהתחממות כדור הארץ. אז כמו שאתם יודעים, אנרגיה סולארית זה אנרגיה מתחדשת, והמימון היום מקבלים כמעט 100% מימון מהבנקים על מערכת סולארית, כי זה משהו בטוח, יש כל זמן שמש, ו5-6 שנים בערך אתה מחזיר את ההשקעה, ויש הסכם עם חברת חשמל שהם קונים ממך את החשמל הזה למעל 20 שנים. סולאר אז עושים את כל התהליך הזה של הגשת מסמכים לחברת חשמל, בקשה עצמה, קיבלתי המלצות ומאוד התרשמתי מהעבודות גם הלכתי לראות עבודות שסולארייז עשו, ומאוד התרשמתי לטובה. סולארייז גם מלווים אותי בכל השלב בעצם עד לחיבור חברת חשמל, שזה אומר גם בבדיקה ביום, יש גם את האפליקציה, ששם בעצם זו אפליקציה של סולארייז. אז קיבלתי המלצות גם הפן של האיכות של העבודה, הליווי, השירות. נכון, אני מהנדס חשמל, אז באמת כל הציוד שקיבלתי, מה שראיתי היום, ביום ההתקנה, זה באמת תואם לתוכניות, אחד לאחד. מי שלא עושה מערכת סולארית על בית פרטי שיש לו גג, לדעתי זה טעות. מאוד ממליץ על הקשר שיצרתי עם סולארייז, מאוד מקצועיים, יסודיים, הכל תקתק, ואני מאוד ממליץ עליהם.